אנחנו במערכת בחירות רביעית. היום הזה אמור להיות יום חג, ואני מגיע לכאן בפעם הרביעית, והוא פחות חגיגי בהקשר הזה. מדינת ישראל צריכה יציבות, היא צריכה מנהיגות שרואה את טובת המדינה ולא עסוקה בענייני האישיים, והיא צריכה לתת לעם הזה שיושב בציון מענה למשבר, אחד הגדולים שהוא ידע בעשורים האחרונים, משבר בריאותי, משבר כלכלי, משבר חברתי, וזה לא עבד עד עכשיו. צריך להסיק את המסקנה ולהחליף את נתניהו ולייצר ממשלה אחרת, יציבה, ממלכתית, מאחדת. תקווה חדשה זו התשובה. סמוטריץ' יתאחד בדיוק עם בן גביר? תצרפו אותם לקואליציה? אני לא יודע אם סמוטריץ' מתאחד או לא מתאחד. אני יכול להגיד לך דבר אחד, שאנחנו נקים קואליציה כזו שיודעת לאחד את העם ולא להפריד אותו. מה הגבולות שלכם? מי כן ייכנס ומי לא למעט נתניהו? אני אתעסק בגבולות ביום שאחרי. היום באנו להגיש את הרשימות. אני חושב שהגבולות שלי נאמרו בעבר, גם של גדעון סער, גם של אחרים. אבל בוא תן לי להרכיב קואליציות ביום שאחרי. ומה בתוך המפלגה ביניכם? צלחתם את דוקוביץ', היה בנו בין זה גם חם במרוץ לראשות ירושלים. ככה זה בדמוקרטיה, מתמודדים לפעמים אחד מול השני, אבל יש לנו, אתה רואה, קולות מכל מיני גוונים, ובעיקר יש את הנשמה היתרה של ירושלים. תודה.